צוהר, הרב דוד סתיו, על הצגת מועמדותו למשרת הרב הראשי לישראל, ואנחנו כמובן מארחים אותו הבוקר. שלום, בוקר טוב. שלום, עליך. מתי הבחירות? רשמית היו אמורות להיערך הבחירות בעוד מספר שבועות, בתחילת חודש מרץ, אבל כנראה בגלל הבחירות הכלליות לכנסת, הכנסת כנראה תדחה את הבחירות בכמה חודשים. אנחנו רואים את הקמפיין, במיוחד בעיתון הארץ, של מודעות גדולות. מי מממן את הקמפיין הזה? האמת היא שאנחנו לא קשורים בצוהר לקבוצה הזאת. יש קבוצה של אנשים רבים חילוניים שרוצים להירתם למען העניין. נדמה לי שזאת אולי הבשורה המרתקת בסיפור הזה. תחת הכותרת, הרבנות מעניינת לסבתא שלי. כן. שזה אולי ביטוי צבעוני משהו לגבי המקום שבו תפסה הרבנות בשיח הישראלי הרגיל. וכנראה שקבוצה גדולה מאוד של אנשים שנקראים לא דתיים החליטה שהנושא הזה של הרבנות הראשית לישראל, שמעצבת ומשפיעה באופן מאוד משמעותי על חיינו מרגע לידתנו עד רגע פטירתנו, עד 120 לכולם, הם מבינים שזה חשוב, ולכן הם החליטו להיכנס. אתה הולך לרבנות, אתה רוצה להיות רב ראשי לישראל, ולחוות את כל מה שתפקיד כזה אומר, כי מה? מה דחוף לך לשנות? תראה, היום במדינת ישראל המציאות היא שיש למעלה מ1.25 מיליון אנשים שעלו מברית המועצות, מארצות הברית, מדרום אמריקה, שמעמדם האישי מסופק. בצדק החליטה הרבנות לפני כמה שנים שהם צריכים לעבור תהליך של בירור יהדות. האנשים האלה, בהיותם באים ממקומות שבהם לא הייתה רבנות מוסדרת, מתקשים בהוכחת יהדותם. בהיותם חלק מהחברה הישראלית, הם מתארים בקורבנו, זה טבעי ונורמלי, ואנחנו עלולים למצוא את עצמנו בעוד כמה שנים במדינה מפוררת לשני עמים. האחד, עם יהודי הלכתי, כי יש לו מסורת של הרבה שנים, והשני, עם לא יהודי מבחינה דתית, לא במובן שהוא לא דתי, אלא במובן שההגדרות הלאומיות, האתניות, ההלכתיות, תהפוכנה אותו ללא יהודי. וגם קצת אנטי אפילו, אחרי כל על זה אני כבר לא מדבר. אני לא מדבר ברמה התרבותית, אני מדבר ברמה הכי בסיסית. אם אנחנו לא נתעשת ולא נעשה את כל התהליכים שאנחנו בצוהר כבר מדברים עליהם כמה שנים, של תהליך אינטנסיבי, של מאמץ אינטנסיבי, של בירור יהדותם של אותם אנשים, סיוע לאותם אנשים להתחתן, הנגשת המחלקה לנישואים, התמודדות עם הבעיות של סרבנות הגט בבתי הדין הרבניים, שכתוצאה מזה רבים נמנעים מלהתחתן בגלל שהם חוששים מתהליך גירושין בעייתי. אם אנחנו לא ננסה לפתור את הבעיה הזאת, אז מילה אנחנו נהיה כאן שני עמים, ואת זה אנחנו לא רוצים שיהיה. אומרים, אגב, ברבנות, פעם אחר פעם, שאתה משתמש בנתונים לא נכונים לגבי כמות הישראלים שמתחתנים בחוץ לארץ, שמעדיפים נישואים אלטרנטיביים, אומרים שהנתונים שאתה מציג הם מנופחים מאוד, ובעצם לא כל כך הרבה ישראלים נוסעים לחוץ לארץ ובוחרים בדרכים אלטרנטיביות. תראה, עם מספרים אי אפשר להתווכח. אולי צריך גם לשאול אותך את זה. לא, אני... בוא לא נעזור עניינים אישיים. אנחנו לא עוסקים בוויכוחים ובספקולציות. יש מספרים של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה. במדינת ישראל נרשמו, המספרים לדעתנו הם הרבה יותר גבוהים. במדינת ישראל התחתנו ב-2010 לפי נתוני הלמ"ס 47,000 זוגות. מתוכם 10,000 ויותר מוסלמים ונוצרים, הם לא בשיח שלנו בהקשר הזה, אנחנו יורדים ל-37,000. אנחנו מעריכים, וזה כל אחד יגיד שאנחנו מעריכים את זה כלפי מטה, שכרבע מאותם 37,000 הם דתיים וחרדיים. בוא נאמר, יש היום שליש בכנסת ישראל שהם דתיים וחרדיים, אז זה לא מספר, ודתיים וחרדים מתחתנים קצת יותר מאשר חילונים. אז אם אנחנו אומרים שרבע מה-37,000 האלה הם דתיים וחרדיים, אנחנו עושים הערכה חיובית. אז נשארו 27,000. למעלה מ-9,500 זוגות התחתנו בקפריסין. עכשיו, כל מי שרוצה לבחון את המספרים יבדוק, למעלה משליש מהזוגות בישראל, החילוניים, התחתנו בקפריסין או בפראג או במקומות אחרים. מי שלא מזדעזע מהנתונים האלה... למה להזדעזע? תגיד. מה היית מעדיף? נגיד, אתה היית הולך על נישואים אזרחיים בישראל? לא. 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 מכיוון שזה בדיוק המתכון לפירוק החברתי הזה, כי צריך להבין, הבעיה היא לא שהוא לא מתחתן כדת משה וישראל. ברגע שהוא לא מתחתן, המסמך הבסיסי שמוכיח יהדות, תעודת נישואין, או כתובה,
נעלם לו, הילד שלו, כשהוא ירצה להוכיח יהדות, יתקשה מאוד להוכיח יהדות. הרי זה מה שקורה היום לכל העולים מברית המועצות. יש לנו פחות מדקה, ואני תוהה מה הסיכוי שלך. כי ברבנות, איך לומר, ארגון צוהר יושב להם קצת כאן, איפשהו, מחובר לעם. אני רוצה להגיד לכם את החידוש הגדול שאני מוצא בימים האלה במסע שלי. רק אתמול בערב טלפן אליי רב חרדי וביקש לפגוש אותי. ופגשתי אותו. הוא אומר לי, הרב סתיו, אני לא רק שאני מזדהה איתך, אני רוצה להתחיל לבוא איתך אל הרבנים שאיתם אתה נפגש. וזה לא אחד ולא שניים. אנחנו פוגשים יותר ויותר קולות. אני באמת חושב שהפיצול הוא כבר לא בין דתיים חילוניים וחרדיים, הפיצול הוא יותר בין אלה שהתרגלו, הפוליטיקאים שהתרגלו להשתמש במערכת הממסדית לצורכיהם, לבין כלל החברה הישראלית, דתיים, חילוניים וחרדים, שרוצים שיפור אמיתי במערכת כדי שעם ישראל כולו יוכל להיות מונגש אל תורת ישראל בצורה הידידותית והנעימה ביותר. איזה פתק אני שם אם אני חושב שאני תומך בך? או שאני לא בוחר? נדמה לי שאתה לא בוחר. אני לא שואל אותך בגדול. יש גוף בוחר, אבל חלק מנציגיך בכנסת ודאי יבחרו את החברים בגוף הבוחר. נציגיו בכנסת. ומולך מתמודד, יש לומר, הרב לאו, ג'וניור. יהודי חביב, אני ידיד שלו. ומאחל לו בהצלחה. ואני מאחל לו בהצלחה בתפקידו כרב של מודיעין. תודה רבה שבאת. מיד אחרי הפרסום.